אנחנו מסתכלים בפרק ה', אני בסדר? אני ב... אפשר להתחיל? מתחילים ללמוד, מסתכלים בפרק ה', פסוק ה' של פרשת נשא, פרשייה קצרה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, איש או אישה, כי יעשו מכל חטאות האדם למעול מעל באדוני, ואשמה הנפש ההיא. והתוודו את חטאתם אשר עשו, והשיב את אשמו בראשו, וחמישיתו יוסף עליו, ונתן לאשר אשם לו. אם אין לאיש גואל להשיב האשם אליו, האשם המושב לאדוני לכהן, מלבד אל הכיפורים אשר יכפר בו עליו. לכל תרומה, לכל קודשי בני ישראל, אשר יקריבו לכהן, לא יהיה. ואיש את קודשיו, לא יהיו. איש אשר ייתן לכהן, לא יהיה. טוב, קודם כל, נחלק את זה לשני חלקים. החלק הראשון, עוסק ב... במה? זה לא ברור כל כך. איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם למעול מעל בהשם, וכותרת מאוד מופשטת. מה הוא עשה? מכל חטאות האדם, למעול מעל בהשם. מה הסיפור? לכאורה לפי ההמשך זה ברור. אבל בכותרת לכאורה תמיד צריך להיות כן איש או אישה כי יעשו, כלומר יש חטא, ואז יש תיקון, עונש, סנקציה, כן וכן הלאה. אבל הכותרת חסרה, כן? בהרבה עשרות, מאות מקומות בתורה. איש כי, כן? נפש כי, ואז זה ככה. אבל מה זה יעשו מכל חטאות האדם למעול מעל בהשם? לפי ההמשך, והשיב את אשמו בראשו, וחמישיתו יוסף עליו ונתן לאשר אשם לו. אז יש מישהו שהוא אשם לו, והוא צריך להשיב לו את האשם. נו, מה זה יכול להיות? גזל, בסדר. זה כן, מה אני יכול לתת למישהו? שיב את אשמו בראשו, כאילו, איזה מובן יש לזה. לכאורה גזל. אז גם הלשון כאן היא אומרת דורשני. למה והשיב את אשמו בראשו? יש לי רעיון אחר, אפשר לנסח ניסוח אחר, יותר פשוט. למשל, קדימה תגידו אתם, והשיב את הגזלה אשר גזל, אפילו הקדוש ברוך הוא חשב על הניסוח הזה, נכון? יש פסוק בתורה שאומר, ולא רק אנחנו חשבנו על ניסוח כזה, כן? והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושר אשר עשק, או את הפיקדון, יש לשון ישירה, פשוטה, אתה יודעת להשתמש בה. אז אם באמת, כמו שנראה לנו, מדובר בגזל, כי שוב, נתן לאשר, ונתן לאשר אשם לא, אז למה התורה לא משתמשת במילים ישירות? למה היא אומרת, וישיב את אשמו בראשו? למה התורה נוקטת לשון כזאת? ולמה בכותרת, היא לא אומרת מה עבירה, אלא אומרת משהו מאוד כללי, יעשו מכל חטאות האדם למעול מעל בהשם. כן, מה, איזה פתיחה זאת? כן, ואשמה הנפש ההיא, מה... כן, באמת, כן, הקושי הוא ברור. טוב, אמרנו שהמשימה הייתה כרגע לחלק את זה לשניים. שכחנו תוך כדי. אז החלק הראשון הגדרנו שהוא עוסק כנראה בגזל, כן, כנראה לפי ההמשך, ויש כמה קשיים שאנחנו עוד נחביר ונטפל בהם. החלק השני, מפסוק ת' וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל, עוסק, בוא נקרא לזה כותרת כללית, במתנות כהונה. מחדש שיש כמה מתנות שהולכות לכהנים. וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל, אשר הקריבו לכהן, לא יהיה, ואיש את קודשיו לא יהיו, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה. בסדר, אז זה עוסק בדברים שצריך לתת לכהן. הזיקה בין שני החלקים, עומדת על חוט דק, נגיד. כן, זאת אומרת, מה הקשר בין החלקים? יש קשר, אבל זה קשר דק. למה יש פה פרשייה אחת ששלושת הפסוקים הראשונים שלה עוסקים בגזל, ושני הפסוקים האחרונים שלה עוסקים במתנות כהונה? איזה היגיון יש בזה? אין נושאים שלא קשורים אחד לשני. גזל של כהנים. מה זה? גזל של כהנים, כאילו, לא, לא כתוב, לא מדובר כאן על גזל כהנים. מה מחבר בין שני החלקים? פסוק? פסוק ח', נכון, כי כתוב, אם אין לאיש גואל להשיב האשם אליו, לפי המובן הגזלה, האשם המושב להשם, לכהן. נכון? זה... מה שאומר, אין לו יום שיר.
כן, אם אין לו יורשים, זה גזל, נכון? השם מושב להשם לכהן, נכון? אז כיוון שהתורה אומרת שגזלה, שאי אפשר להשיב לאדם, משיבים אותה לכהן, ותשימו לב, תכף תגיד את זה בצורה מסודרת, עוד פעם הפסוק הזה כתוב לא טוב. מה צריך להיות כתוב? האשם המושב. אם אין לאיש גואל להשיב האשם אליו, האשם המושב... האשם המושב לכהן. או האשם שאינו מושב לאדם לכהן. מה עושה כאן המילה להשם? הרי הסיפור הוא שאין לו גואל, כלומר אין לו קרוב משפחה, לאותו איש שהוא יכול להחזיר את הגזלה אליו כעיקר הדין. אז במקום להחזיר לאותו אדם, הוא מחזיר לכהן. אז למה כתוב האשם המושב להשם לכהן? אף אחד לא אמר להשיב את האשם הזה להשם. כן? זה שוב, לשון הפסוק לא מובנת. ברור? כן, שאלה שלי, כן, היא שאלה פשוטה, לא, להבין. אז ברור שהחוט המקשר בין שני החלקים, חלק ראשון גזל, וחלק שני מתנות כהונה, הוא המקרה שבו אם אין לאיש גואל, אז משיבים לכהן. התורה שבעל פה לימדה אותנו, אפשר לקצר כאן, זה כנראה יותר ארוך בתורה שבכתב, אבל אפשר, זה לפחות דוגמה, שמצב שבו אין לאיש גואל, זה גר, גזל הגר. לכן הפרשה הזאת, בקיצור, קוראים לגזל הגר, או לפסוק הזה. כי גר, אין לו גואל. נכון? כן, הוא גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, לומדי יבמות, כן, פגשו את זה כבר פעמיים במסכת. כן, גר שנתגייר קטן שנולד, זאת אומרת, אין לו יחס, אין לו ייחוס. בסדר, לפי הפשט יכול להיות שאנחנו, אין לנו פה דיני ירושה, ויכול להיות שגם אדם ישראל, בסדר, אולי אין לו ילדים, אז רק ילדים יורשים, אולי, והאבות לא יורשים, אולי, אחר כך חז"ל לימדו אותנו שאבות יורשים. אולי אין לו גם אב, וגם אין לו ילדים, בסדר? יכול להיות מצבים שונים, אבל הלכה בתורה שבעל פה אמרה שאדם ישראל תמיד יש לו איזה קרוב, הולכים ומתרחקים. זו תורה שבעל פה, לא תורה שבכתב. בכל אופן, לענייננו, זה לא קשור למהות הסיפור, אולי נוגע במשהו, כן? אדם שאין לו גואל באופן מובהק זה גר. כן? זה הסיפור, אבל יכול להיות גם אדם אחר. אז זה הקשר בין שני החלקים. בכל אופן, תירוץ כזה, שזאת הסיבה שנמצאות כאן מתנות כהונה, הוא לא תירוץ מספיק, לא בגלל שהקשר הזה הוא לא קשר אמיתי, באמת יש קשר, נכון? אלא שכשאתה מסביר משהו, אתה צריך לא רק להסביר את ההסבר חיובי, כלומר למה זה קורה, אלא האם ההסבר הזה הוא הסבר מספק, והאם לא הייתי יכול להציב את הדין של מתנות כהונה בהרבה מקומות אחרים שבהם היה לי הסבר יותר טוב. כן, זאת אומרת, בכל אופן זה די אסוציאטיבי, כן? זאת אומרת, יש דין של גזל, באופן מקרי, יש סעיף בדיני גזל, שהוא גזל הגר, שאין למי להשיב את הגזל לכהן, ואז דרך הדלת האחורית הזאת, אנחנו מגיעים למתנות כהונה. למה לדבר על מתנות כהונה בדלת אחורית? למה לדבר עליהן בדלת קדמית? למה זה נמצא ליד גזל הגר? עשו, הרי הפרשייה עוסקת בגזל. כן, מה הסיפור? נוסיף... עוד כמה שאלות בפשט, בסדר? אני רוצה עכשיו לקרוא במילים, וגם שאלת קונטקסט, כן? טקסט וקונטקסט. המילים וההקשר. אז קודם כל במילים. אז עכשיו אני עובר על הפסוקים עוד פעם, רק מדגיש את הדברים שצריך לשים אליהם לב. איש או אישה כי עשו מכל חטאות האדם, מה זה מכל חטאות האדם? כבר שאלתי, ביטוי כללי, אבל בסוף יש כאן סיפור אחד ספציפי, גזל לכאורה. למעול מעל בהשם, מה פירוש המילים למעול מעל בהשם? מאיפה הן באות? למה לימול בעל בהשם זה מתאר גזל, אפשר להגיד גזל, ואשמה הנפש ההיא, הלאה, והתוודו את חטאתם אשר עשו. מה המעמד של וידוי כאן? בעצם אם אני הייתי קורא קריאה ראשונה, אני לא אומר שהיא הקריאה היחידה אפשרית, קריאה ראשונה, אז והתוודו, מה המעמד שלו מבחינת תחבירית? מה זה והתוודו? לאיזה, או מבחינת עיצוב הדין, כאילו, תיאור הדין. תגידו, מה המעמד של זה? איפה... בוא אני אשאל שאלה אחרת, תבינו מה אני מתכוון. כשכתוב וישיב את השמו בראשו, מה המעמד של זה? מה זה כאילו? עונש, נכון? והתוודו, מה המעמד של זה? קדימה, עכשיו תענו. רגע החיוב, כפרה. כפרה. רגע החיוב. רגע החיוב, המחייב, אתה רוצה להגיד. נכון? זה מה שהתכוונת. ספק. נכון? זאת אומרת, האם והתוודו זה כבר... ההוכחה אולי? ההוכחה. נכון? זאת אומרת, זה כמה אפשרויות, מבינים? כאילו, עכשיו, מה המעמד של זה בתוך הקריאה?
הנתנאל אומר, זה כבר שייך לתהליך התשובה, הכפרה. כלומר, זה קרוב לוישיב את השמוע בראשו. אחרי שהוא נתפס, נאשם, אתה יודע, וכו' וכו', אז הוא צריך להתוודות, יש פה דין וידוי. יכול להיות. אם אתה צודק, אז לכאורה, יש כאן דין וידוי, צריך להיות דין וידוי בכל עבירה שאדם עושה. באמת? לכם סוד? איפה כתוב דין וידוי עוד בתורה, כשאדם עושה עבירה? זה מסרות, הוידוי הפוך, אני באתי הרבה פעמים, זה וידוי שאדם אומר מה כן עשיתי, אני מדבר וידוי על עבירה. נכון, וידוי מסרות אדם אומר, לא אכלתי, לא ביארתי, נתתי ממנו, עשיתי ככל אשר ציוויתני, כן, זה... וידוי... שעושים היום בקואוצ'ינג, וידויים כאלה. אני שווה, אני בעל ערך, אני זה, זה, אבל פה מדובר על וידוי על עבירה, כן? נו, איפה יש עוד וידוי? על עבירה, מתי מ... המקום היחיד שיש לנו בינתיים בתורה זה בחטאת עולה ויורדת בויקרא פרק ה. והיה כי יש שם לאחת מאלה, זה שבועת ביטוי שפתיים, טומאה, כן, כל נושאים שנזכרים שם. ואז כתוב שם, והתוודה אשר חטא עליה והביא את אשמו להשם. והיה כי האשם לאחת מאלה והתוודה אשר חטא עליה. שם נראה יותר כמו נתנאל, שהווידוי שייך לתהליך הכפרה. נכון? שם זה נראה במובן הזה, כן? אחרי שהוא נאשם, אז הוא מתוודה והוא מביא קורבן. כן? נראה כמוך. למעט זה, על עבירות, כאילו, כן? לא מצאנו וידוי בתורה, והציווי כאן, מה זה? יום כיפור זה ציבור, זה כללי, דבר אדם פרטי, צודק, אבל זה כללי. שאדם צריך להתוודות על עבירות, וזו בעצם הפעם, נגיד הראשונה המשמעותית, היחידה המשמעותית, גם אין יותר מזה, והיא מקור לוידוי בכל מקום, כך חז"ל לומדים. וכאן אנחנו לומדים. בסדר, נקבל את דברי חז"ל שצריך להתוודות בכל מקום, עדיין נשאל למה... רבי, ספר הפרשייה הזאת זה גם הפרק של פשעים תבדילה. אתה צודק, נתחס את זה תכף, כן, בויקרא ה', נכון. המקור של וידוי בכל מקרה מהפרשה הזאת היא על גזל. מכאן אנחנו לומדים וידוי, שאדם צריך להתוודות על עבירה. תראו, הרמב״ם מצטט את זה בתחילת הלכות תשובה. כן, זה המקור של הרמב״ם, שיש מצווה להתוודות. למה פה, כאילו, זה, כאילו, מה קורה כאן, כאילו, יש כאן משהו בפרשה הזאת ש... שוב, התחלנו במכל חטאות האדם, בלמעול מעל בהשם, במילים מלאות פתוס, כלליות מאוד, אחר כך מצטמצאים לגזל, באמצע יש וידוי שהוא מקודם. עכשיו, אתם מבינים שלמה חז"ל, כאילו, שוב, זו קריאה של תורה שבעל פה, אבל קריאה מוצדקת, מדרש ההלכה. הם אומרים, נכון שזה כתוב רק בגזל, אבל בכותרת כתוב כאן הרבה יותר מגזל, נכון? תורה כאילו הופכת את זה לכל חטאות האדם למעול מעל בהשם, אז אפשר ללמוד יותר מאשר על גזל. אז סוף סוף, למה זה נמצא בגזל? כאילו, בסדר, צריך גם את זה להבין. האפשרות השנייה, שאמרתם שניכם כל אחד בסגנונו, שצריך לקחת אותה בחשבון, שפשוטו של מקרא כאן, והתוודו את חטאתם אשר עשו, הכוונה שזה הגורם המחייב. כלומר, מתי אדם משיב את הגזלה ומביא קורבן וחומש, כמו שכתוב אחר כך, כשהוא מתוודה. ואם הוא לא מתוודה, הוא לא מביא. רק הוידוי מחייב אותו בכל החיובים שנמצאים כאן, כלומר, בקרן וחומש וב... אשם גזלות, אל הכיפורים, מה שכתוב אחר כך, כן? שזה לפי הידוע לנו בויקרא, זה אשם גזלות. אני כאן אמשיך לקרוא. והשיב את אשמו בראשו, חמישיתו יוסף עליו, בראשו הכוונה הקרן שלו, כן? קודם כל הוא מביא את הקרן, אשמו בראשו, כבר שאלתי למה הגזלה נקראת אשם. בהינתן שזה אכן גזלה, נראה מההמשך, לא מתכוון לכפור בזה, אבל למה זה נקרא אשם? המילה אשם היא מכוונת דברים אחרים. ונתן לאשר אשם לו.
עכשיו, בעצם זו תשובה לשאלה, כלומר, נכון, אבל גם זה עצמו צריך להבין. כלומר, מי שהוא אשם לו, אותו אחד שהוא גזל ממנו, כן, הוא נקרא, הוא לא נקרא נגזל כאן, אלא נקרא לאשר אשם לו, הוא אשם כלפיו. ואז הוא מביא את אשמו, שזה הגזלה, מה שהוא אשם לו, על ידי שהוא גזל ממנו. אבל למה זה נקרא כך? ואם אין לאיש גואל להשיב האשם אליו, האשם המושב לאשם לכהן. כשהוא שאלנו, למה לאשם? האשם שאיננו מושב לאדם, או סתם האשם המושב לכהן. כן, כי צריך כתובת אחרת. הוא צריך לתת, גם אם אין מי שיקבל. אז הוא נותן לכהן, אבל למה האשם מושב לאשם? שוב, משהו קורה, זז בתוך הפרשה. מלבד אל הכיפורים אשר יחפר בו עליו, ויש אל כיפורים, באמת, בויקרא פרק ה', כמו שאמרת, אדם שגוזל והשיב את הגזלה צריך להביא איל, לאשם, כן? אבל שם באמת העיל הוא לאשם, והגזלה היא לגזלה. ופה, הגזלה היא לאשם. חוץ מאל הכיפורים שהוא מחפר עליו, אבל הפיצוי על האשמה, או הסרת האשמה, נעשית על ידי השבת הגזלה שקרויה אשם. ולא שאיל האשם הוא זה שמחפר על האשם. תכף נראה את הפסוקים בויקרא, תבינו את ההבדל, כאילו זה מאוד חד, אבל כן, זה, בסדר? אז פסוק הבא, וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל, וגם כאן צריך להקשיב, אשר יקריבו לכהן, לא יהיה. כלומר, שמביאים לכהן כל תרומה, כן, יכול להיות תרומות שונות, יכול להיות, אם זה תרומה גדולה, ותרומת מעשר וכו', לא יהיה. ואיש את קודשיו לא יהיו, שוב, אנחנו עומדים בפני איזה קושי כאילו בניסוח, איש את קודשיו לא יהיו, כלומר, הם שלא, לכאורה כתוב, המעט כתוב, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה, טוב, זה יותר קל לבאר, אבל גם נשים לב, נגיד, הצרימה לכאורה שיש בפסוק, הכוונה היא, כמו שרש"י מפרש, מפרשים, לא מחדש משהו, רק שהפסוק יהיה מובן, איש את קודשיו לא יהיו, הכוונה, אדם שיש, נגיד, מקריב קורבן, ויש לו לתת זרוע לחיים וקיבה. נגיד, או שהוא מקדיש איזה קדש או משהו, כן, אז מה הוא עושה עם זה, כן? אז איש את קודשיו לא יהיו, מתנות כהונה שיש לאדם, נגיד תרומה וכו', הם שייכים לו, יש לו בעלות עליהם, אף על פי שהם קדושים. כיוון שהם קדושים והוא ישראל, הוא לא יכול לאכול אותם, אבל יש לו בעלות עליהם, לכן אשר ייתן לכהן לא יהיה. זכותו לתת לאיזה כהן שירצה את מה שהוא רוצה, הוא לא צריך להביא את זה למקדש, הוא לא מחלק את זה באופן כללי, אלא זו זכות אישית שלו. כלומר, יש מעמד כפול, יש לאדם זיקה ממונית לקודשים שלו. הזיקה הזאת לא מאפשרת לו לאכול את זה כי זה קודש, אבל היא מאפשרת לו לכבד את האדם שהוא רוצה ולתת לאדם שהוא רוצה. זה מה שחז"ל קוראים טובת הנאה. כן, יש לו טובת הנאה בזה, ויש סוגיה שלמה בקידושין, טובת הנאה ממון או לא. כלומר, האם טובת הנאה יש לה גם משמעות של בעלות, כי כיוון שלי יש, רק לי יש, אני לא יכול לשרוף את הקודש, אני לא יכול למכור אותו, אני לא יכול לאכול אותו, אני לא יכול ליהנות ממנו. אז באיזה אני בעלים שלו, אז לכאורה הקודשים הם לא בבעלות, אבל אם לי יש את הזכות למי לתת אותו, יכול להיות שטובת הנאה הזאת, משמעותה שאני בעלים שלה, נפקא מינה לעניינים שונים, כן? להבין, שמירה, כל מיני נושאים אחרים שהם, האם אדם יכול לקדש, יכול לתת לאישה, כן, זרוע לחיים וקיבה, להגיד לה, הרי את מקודשת לי בזרוע לחיים וקיבה זו, כדעת משה וישראל מקודשת, עוד אישה מבאר יהודה וחוצות ירושלים, והיא קיבלה כסף. למה? כי יש לה זכות ממונית לתת את זה לאיזה כהן שהוא רוצה. כן? אם טובת הנאה ממון, אז זה מה שאנחנו אומרים. בסדר? זאת אומרת, אבל זה מה שכתוב בפסוק הזה, ונראה זה באמת משמעותו. איש את קודשיו לא יהיו, כלומר יש לו זכות בהם. איש אשר ייתן לכהן, לאיזה כהן שהוא רוצה, לא יהיה. טוב. עכשיו, כדי להבין כדי להבין היטב את מה שהתחלנו להרגיש ולענות לשאלות ששאלנו, צריכים לראות את פרשת הרקע בויקרא. זה לא פרשה ראשונית, כן? זה פרשה שבנויה על פרשה אחרת. כבר יש פרשה של גזל בספר ויקרא, והפרשה הזאת היא פרשה משנית. היא באה על גבי הפרשה בספר ויקרא, פרשייה בספר ויקרא. תכף נפתח, בינתיים תוכל לדפדף לויקרא ה', רק נשים לב, דיברתי על זה בשיעורים אחרים, אני לא אעריך עכשיו, שצריך לשים לב מה ההקשר, כאילו, אנחנו נמצאים רגע אחרי הציווי לשלח את הטמאים מחוץ למחנה, בסדר, בספר במדבר, ורגע לפני פרשיות סוטה ונזיר וברכת כהנים, בסדר, ואחר כך חנוכת המשכן שחוזרת כאן, זה ההקשר. למה עניין הגזל, או גזל הגר, או תרומה מופיע בתוך ה...
בתוך המערכת הזאת, מה התרומה שלו, זו פרשה שכבר בעצם הייתה. שילוח הטמאים לא היה כתוב בשום מקום, נזיר וסוטה לא היה כתוב בשום מקום, פעם ראשונה, יש סיבה שזה נמצא כאן, ברכת כהנים. אבל הפרשה הזאת בעצם כבר הייתה כתובה, למעט תוספות שנתווספו בה, אז למה לא נאמרו במקור? למה נגיד, אם אין לאיש גואל להשיב האשם אליו, לא נאמר בספר ויקרא, כשהתורה אמרה פעם הראשונה, כשיש דין של השבת גזלה. אז בואו נראה שם, ויקרא פרק ה'. אני לא רוצה להתחיל מגזלה, אלא להתחיל שתי פרשיות קצרות קודם, פרק ה' פסוק י' ד', כיוון שחלק מהלשונות בפרשה שלנו נמצאות שם. וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כי תמעול מעל וחטאה בשגגה מקודשי השם. מה אנחנו שומעים כאן את המושג, מונח, מעילת מעל, נכון? גם אצלנו הפתיחה היא למעול מעל בהשם. מה הנושא? מה זה למעול מעל כאן? והביא את השמו להשם איל תמי נצון בערכך. ואת אשר חטא מן הקודש ישלם וחמישתו יוסף עליו. מי הוא האיש שעליו מדובר כאן, שנאמר שהוא מעל מעל? איזה עבירה הוא עשה? השתמש בקודשים, מעל. לזה אנחנו קוראים מעילה. זאת מעילה פר אקסלנס. הוא לקח מן הקודש. זה מה שההלכה מכנה מעילה. נכון? זה פשוט, כאילו, כן? הוא לקח מן הקודש. את אשר חטא מן הקודש ישלם. בסדר? זה מעילה. ברור. הלאה. אם נפש כי תחטא ועשתה אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשנה. זה נמצא אצלנו, בקיצור, אבל אותה נוסחה. נכון? איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם. נכון? אז אתם רואים ששתי הנוסחאות, שתיהם נמצאות אצלנו, מעילת מעל בהשם ולעשות מכל חטאת האדם. מה הנושא פה? ולא ידע והשם ונשא עוונו, והביא איל תמים מן הצון ברכך להשם, וכיפר עליו הכהן, והוא לא ידע ונסלח לו, השם הוא השום השם להשם. מה זה? מה עשה האדם הזה? מה העבירה שלו? איך קוראים לזה, לקורבן הזה? בנוסח אחר? איך קוראים לקורבן הזה? השם תלוי. במה הוא תלוי? תלוי, אם חטאתי או לא, אני לא יודע. נכון? אז לכן מביאים אותו, השם תלוי, תלוי אם חטאתי. כן, זה, אדם לא יודע, כן? היו לפניו שתי חתיכות, אחת חלב ואחת שחוטה, אחת בשר, כן, אחת בשר ואחת חלב, כשרה, והוא אכל אחת מהם, נודע לו בדיעבד שהוא אכל, שאחת מהם הייתה חלב, הוא לא יודע איזה הוא אכל. כן, אז הוא מביא אשם תלוי, אם הוא יודע שהוא חטא, הוא מביא חטאת. הוא לא יודע, מביא אשם תלוי. מה הקורבן? כן, הביא איל תמי מן הצון. מה הקורבן במעילה, נכון? מה כתוב שם? איל תמי מן הצון, גם אשם. נכון? אשם שהוא איל, איל האשם. גם כאן אשם הוא אשם אשם להשם, זה איל אשם. נכון? הפיס נושא אחר. פרשייה שלישית. וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כי תחטא ומעלה מעל בהשם. עוד פעם מעל. נכון? עוד פעם מופיעה הנוסחה מעל. באשם תלוי לא היה מעל, כי באמת לא היה מעל. נכון? לא הייתה שום מעילה, שום לקיחה. אדם חטא, עשה עבירה, או אולי עשה עבירה. הוא לא יודע אם הוא עשה עבירה. בסדר? פה יש עוד פעם מעל. וכיחש בעמיתו בפיקדון, או בתשומת יד, או בגזל, או אשק את עמיתו. או מצא אבדה וכיחש בה ונשבע על שקר, על אחת מכל אשר יעשה האדם לחטאו בהנה. מה הנושא? מה העבירה שהוא עשה? נגדיר. הוא שיקר, לא, עוד יותר מדויק? שיקר, שיקר בעניין רכוש שאצלו, עוד יותר מדויק? חסרה מילה. בשבוע. נכון? נשבע לשקר בעניין ממוני, ברכוש שנמצא אצלו, בצורות שונות, גזל, פיקדון וכו'. בסדר? זאת אומרת, מדובר על שבועת שקר בעניין ממוני. זה הנושא, כן? הנושא השלם. אוקיי. ונשבע על שקר, על אחת מכל אשר יעשה האדם לחטאו בהנה. רואים? זה נמצא אצלנו בכותרת, נכון? הנה יש פה בהתחלה, אין נפש כי תימול מעל ומעלה בהשם, כמו אצלנו תימול מעל בהשם, ואחר כך חוזר על אחת מכל אשר יעשה אדם לחטאו בהנה, כמו שנמצא אצלנו, יעשו מכל חטאות האדם. אז לכאורה אנחנו נמצאים בסביבה ממש דומה, זה הכי דומה, כל המושגים נמצאים פה, בסדר? והיה כי יחטא והשם, והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושק אשר עשק, או את הפיקדון אשר הופקה איתו, או את האבדה אשר מצא. ישיר, כתוב באופן הכי ישיר, גזלה, פיקדון, אבדה, צריך להחזיר אותם. מילים ישירות, כן, פשוטות, אין מה להתבלבל בהם.
או מכל אשר יישבע עליו השקר, כלומר כל עניין ממוני אחר, ושילם אותו בראשו וחמישיתו יוסף עליו, לאשר הוא לא יתננו ביום אשמתו. גם כאן זה מנוסח באופן הכי הכי ישיר, לא האשם המושב להשם לכהן, לאשר הוא לא יתננו ביום אשמתו. איך להחזיר את הממון למישהו היה. מה עם החטא כלפי שמיה שקיים בזה? הרי כיוון שמדובר, החטא הוא חטא כפול. שבועת השקר היא הוצאת שם השם לשקר. לא תשבו בשמי לשקר. אבל היא גם גזלה, כי האדם מגן על זה שיש ממון של חברו אצלו, נכון? אז איך הוא מטפל בבן אדם לחברו? וישיב את הגזלה, אשר גזל. איך הוא מטפל בחטא שלו כלפי השם? כן? גם כמובן יש חומש, כן, כתוב. ואת אשמו יביא להשם, איל תמין הצון, ברכך להשם, אל הכהן, חיפר עליו הכהן לפני השם ונסלח לו, על אחת מכל אשר יעשה להשמה בה. יש כאן גם כהן, נכון? רואים שיש כאן גם כהן? אבל פה הפיצול הוא ברור, יש בן אדם למקום, יש בן אדם לחברו. זה חטא שיש בו את שניהם, שבועת שקר על ממון, הנושא הממוני מטופל בערוץ בן אדם לחברו, והפגיעה כלפי שמיה בשם השם שנוצל כדי לגזול, מטופלת בערוץ בן אדם למקום. איפה הכהן מופיע? בערוץ בן אדם למקום. בסדר? רואים? כאילו זאת התמונה. עכשיו על רקע זה, יקל עלינו להבין מה קורה בפרשה שלנו, מה הסיבוב שלה, כאילו, כן? מה היא עושה? היא עוסקת באותו נושא ללא ספק, כלומר, הדינים דומים מדי כדי שנחשוב אחרת, כלומר, זה פרשה שיש בה קרן, השיב את השמו בראשו, יש בה חומש וחמישיתו יוסף עליו, יש ונתן אשר לאשם לו והשיב את הגזלה, ויש בה אל הכיפורים, שהוא אל האשם של ויקרא. אז ברור זו אותה פרשה. נכון, זה לא יכול להיות אחרת. אבל יש גם הבדלים. ותמיד שאנחנו רואים דבר כזה, צריך לשאול מה קרה כאן, ולמה זה קרה דווקא כאן, שהתורה עשתה את אומרת ההבדלים האלה, ומה היא לימדה אותנו כשהיא כתבה את הדברים כאן. בסדר? זה מה שאנחנו נסים להבין עכשיו. קדימה. אחרי שאמרנו כבר כל כך הרבה, נראה לי שאתם יכולים לצרף את השאלות ולתת תשובה. כאילו, מה, בוא נשאל, מה חידושה של הפרשה הזאת? מה היא אומרת שלא נאמר קודם, ואיך זה יכול להסביר את הדינים שנתחדשו בה? כלומר, דיני גזל הגר שלא היה בכלל, כן? שגזל הגר מגיע, אני קורא בקיצור, גזל הגר שאין לאיש גואל, מגיע לכהן, תפקידו של הכהן בהקשר הזה, את זה שהגזלה נקראת אשם, נכון? ויש פה עוד משהו שהוא צריך לשים אליו לב, שעוד לא אמרנו אותו, אבל הוא, כי זה היה ברגע האחרון. בעצם, באופן מפורש, אין כאן בפרשה אזכור למה? יש הגדרה מהותית לפרשה בויקרא, חלק מהסיפור שלא נמצא כאן. מה חסר כאן? בסיפור, בתיאור המקרה, בקייס. מה? למה? כתוב, ונתן לאשר אשם לו. א', לא ברור מה הוא עושה, רק בדין מופיע. נכון, אבל נאמר כך, יש כאן מקום לספק, כיוון שבדין ברור שהוא מחזיר את הגזלה, יש כאן מקום לספק, האם מדובר כאן גם על שבועת שקר? את המרכיב של שבועת שקר מפורש בויקרא, וכמובן גם הגזל, כי זה ברור. כאן הכותרת היא מאוד מאוד כלית, אז אתה יכול להגיד, לך לויקרא ותלמד. אבל מהמשך הדברים, לא, כן, אז יכול להיות שאל הכיפורים מטפל בשבועת השקר, יכול להיות, כן. או שאל הכיפורים זה חלק מאותה... יכול להיות, כן, יכול להיות. זאת אומרת, אני מאיר על זה, כאילו, כן, שהנושא של שבועת שקר, שהוא מהותי ומרכזי לפרשייה בויקרא, שבועת שקר על ממון, על גזל, לא נמצא כאן. נו, מה אתם אומרים? עכשיו, אחרי שהנחנו את הדברים. אבל אני רוצה להגיד שבמקרה השני, בויקרא, אם יש לך שכתה, או איזו עשייה של הכתה, יש פה אידיאה של חטא שהוא עשה, אולי באמת הגזלה שגזל בהם בסיפור שבמדבר, הוא די עבירה מסוימת ולא על ידי שבוע, בכל העבירות שאפשר לעשות. אבל באמת יש פה, הגזל הוא לא, הגזל עצמו הוא לא רק כן, אני לחברו להשיב, והבעיה מול אדם למקום הוא השבוע, אלא בגזרה עצמה יש גם אלוקים, כמו בן אדם למקום, כי הוא בא לעשתה עבירה, כלומר, חצה של עבירה. ולכן כבר הדינים מסתפים לזה, כי הגזרה היא להשם בכלל, ולכן היא השם. אז אתה מציע ככה, אתה מציע כאן שהגזל כאן נקרא לו גזל מטאפורי. ומדובר כאן באמת על כל עבירה שאדם עושה, וכל עבירה שאדם עושה היא
מכינת גזל, נכון? בעצם זה מה שאתה אומר, ואז צריך להשיב להשם, כן? עכשיו, קשה להגיד שאין פה גם גזל באמת, הרי יש פה דין ספציפי, נכון? אבל אתה רוצה להגיד שהכותרת ראית באה לומר שכל עבירה היא מעין גזל. בגזל מטפלים באופן הזה, אבל בכל עבירה אדם גוזל. איזה ספר חסידות אתה לומד? איזה, תן לי דוגמה. תגיד, נו, שאני שואל, מה, אתה מתבייש? איזה ספרי חסידות אתה לומד? לקוסף, מה עוד? גם בשנים עברו, מה עוד למדת? שם ישמואל. לא, כי דבריך ממש אחד לאחד, מפורש בשפת אמת. שפת אמת אומר בדיוק אחד לאחד מה שאמרת. כן, ממש מדויק. התלהבתי, אני אומר, כאילו, שזה ממש ככה שפת אמת מבאר כאן מתוך ההתבוננות בקשיים. אז אני אדגיש, כאילו, נגיד את זה ברמה העקרונית, מה שאני אראה לך, אם תרצה אחר כך, אפשר למצוא את זה, זה באחד השנים, אני לא זוכר באיזה שנה. השפת אמת אומר שהפתיחה, ואני מוסיף נופך, כאילו, מה שאמרת, השאלה שאלתי קודם, אומר, דין וידוי, למה נמצא דווקא בגזל? ולמה לומדים לכל העבירות דין וידוי, כאילו, דווקא מגזל? הוא אומר, בעצם, כל עבירה זה לגזול מהקדוש ברוך הוא, כן? הקדוש ברוך הוא נתן לך את עצמך, את השפע שלך, את הרכוש שלך, את הכוחות שלך, את היצרים שלך, את האבות שלך וכו'. כשאתה עושה עבירה, אתה לוקח משהו שהקדוש ברוך הוא נתן לך, ומשתמש בו שימוש פסול. לא לשם כך קיבלת אותו, כלומר, אתה גוזל מהקדוש ברוך הוא את מה שהוא נתן לך. כלומר, קיבלת את זה בתנאי, בהרשאה. כל עבירה היא בעצם גזל. וזה כמובן משמעותי מאוד, עמוק מאוד, גם מחייב מאוד לחשוב על כל עבירה במונחים של גזל. כלומר, הרכוש שלי הוא שלי, כל עוד אני משתמש בו על פי תנאי השימוש. כמו אדם שחוכר אדמה, אני יודע, או מקבל סוחר משהו וכו'. זה שלי, אני יכול להשתמש בזה. אבל יש תנאי שימוש. עבירה זה פגיעה בתנאי השימוש, ולכן היא הופכת את זה לגזל. אני לוקח משהו, לא אתה בראת את עצמך, אני לא עשיתי אותי, אני לא עשיתי אותך. נכון? כן, זה היסוד, יש שיר כזה, כן? מסתכל עליי כאילו ככה, אתה לא מכיר את השיר הזה? אני לא עשיתי אותי, אני לא עשיתי אותך, אבא תרבנאי. מה, רק שנינו מכירים את זה או שיש עוד מישהו פה שמודה? אוקיי, נכון? אז נכון? זה הופך את האדם שמשתמש בכוחות שלו וכולי לגזלן, ולכן זאת אמת אומר, כל וידוי הוא בעצם השווה להשם. ריבונו של עולם, לקחתי משהו שלא שלי, אני מחזיר את זה אליך. ושהמטאפורית, גזל, ברור שגזל הוא הלקיחה ממש של דינים מסוימים, אבל בעצם זה שייך לכל עבירה. וזה באמת ביאור יפה מאוד, שמסביר את הכותרת הכללית מול הגזל הפרטני, ותודה על על זה, אבל אפשר להציע עוד. בסדר? אפשר להציע עוד אם להישאר קרוב יותר למושג הגזל המשפטי הממשי, בלי לשלול את הפירוש היפה הזה. כן. אפשר להגיד כן. כאילו שדווקא ממש הכניסה בסוף של אלה כיפורים, כאילו שכאילו בהתחלה זה באמת נראה שכאילו שלא מדובר פה על שובה וגזל כאילו בלי שובה, אבל הבן אדם אולי בא מעצמו, או שאפילו לא יודע בזה עדיין. ודווקא שם פתאום זה כאילו, רגע, יש פה שובה, כאילו זה נשמע דווקא שהכתובים מנסים להגיד אולי שזה זה לא משנה אם השבעת או לא, כי הוא עדיין מעלת, כאילו, מדמה, כאילו, אבל כל אדם שגוזל מאדם אחר הוא בעצם מועל בהשם בעצם המעשה, לא משנה אם הוא בבית נשבע לשקר, הוא משנה לשקר. אוקיי, אז אתה מוסיף מוסיף וגם אומר, גם אם מדבר רק על גזל עכשיו, זה שהשבועה לא מוצאת כאן מקום משמעותי, אומרת שעצם הגזלה מאדם אחר, היא פגיעה בהשם באופן ישיר. זה מה נשאר בגזלה, כן? שאת, כמו שאמרתי בויקרא, יש חטא שיש בו שני מרכיבים, במפוצלים, זה שני התחומים הידועים, בדן למקום האדם לחברו. ופה יש ייחוד, בן אדם לחברו מקבל מעמד של בן אדם למקום. זאת אומרת, כאילו זה קצת בכיוון הפוך, לא, הפוך לא סותר, אבל כאילו הכיוון המחשבה הוא כיוון הפוך. מיטי אמר, בעצם בפרשה הזאת כתוב שכל עבירה כלפי שמיה היא גזל. תנאל אומר, גזל הוא עבירה כלפי שמיה. כן? וזה מה שכתוב בפרשה הזאת. עכשיו, אתם מבינים שלמרות שזה תירוצים בכיווני הפוכים, הם שניהם מנסים להחזיק את המתח שבתוך הפרשה. כן? שהיא מדברת על גזל במונחים של פגיעה בהשם ומעילה והשם וכו'. אז או שהכוונה היא שגזל יהיה דוגמה לכל עבירה כלפי השם, או שהחידוש הוא שגזל הופך להיות עבירה כלפי שמיה.
אז עכשיו נלך בדרך הזאת, כן, וננסה לקרוא דרכה את כל מה שנמצא כאן, נראה מה אפשר להרוויח ממנה, כן? אמרתי מה שאמרת, נכון? לא סטיתי, כן? נלך בדרך הזאת, ננסה להבין מה היא אומרת. איש או אישה, כי יעשו מכל חטאות האדם למעול בשם ובשמה הנפש ההיא. כבר אמרנו, הנוסחה הזאת קיימת בויקרא. מי שקרא את ויקרא מבין על מה מדובר. ראיתי, כאילו, נכון? הקשיים שאלנו קודם על רקע זה, שהתורה לא אומרת, אבל היא אמרה, אנחנו כבר יודעים כשיש כותרת כזאת. אם יש רק למעול מעל בשם, זה מעילה. אם יש, יעשו מכל חטאות האדם סתם, זה שם תלוי, זה הראשה הקודמת. אם יש שניהם ביחד, זה גזל ושבועת שקר, אבל שבועת שקר לא מפורשת כאן, כבר אמרנו, נכון? זה הנושא, אנחנו יודעים שמה, על מה מדובר. אז, כן. של איש או אישה מופיע במדבר? לא, לא איש או אישה, איש או אישה זה הרבה, לא, איש או אישה לא מוכיח כלום. לא מדבר על איש או אישה. אני אומר, יעשו מכל חטאות האדם ולמעול מעל. צירוף ששני שתי הכותרות האלה נמצאות דווקא שם גזלות בויקרא. תיכול במדבר, אבל מאוד דומות. אבל לא, אני אומר, איש או אישה פתיחה סטנדרטית, אני לא חושב שהיא לא יודעת משהו. עכשיו, המפרשים באים ואומרים, רגע, למה נשנתה פרשה זו? כאילו, אז הרמב"ן אומר בפשטות, חידוש שנתחדש בה. בעבור שמנע ישראל למשפחותם, לבית אבותם, והבדיל מהם ערב רב אשר בתוכם, השלים באשם גזלות, דין הנגזל את הגר. זה הסיפור, כל החידוש של הפרשה הזאת, זה מה שבא, גזל הגר, זה מה שלא היה קודם, הוא צודק. רש"י הוסיף עוד דבר, גם הוא צודק. כן? הרי חזר וכתב כאן פרשת גוזל ונשבע על שקר, שוב, נשבע על שקר לא מפורש, אבל זו אותה פרשה, ונשנית כאן בשביל שני דברים שנתחדשו בה. האחד שנכתב והתוודו, כן, החידוש של וידוי, שלא נאמר בפרשה הקודמת. עכשיו, אם וידוי, נתנאל, כמו שאתה אמרת, כאילו מעשה כלפי שמיה, כאילו חלק מהתיקון, לכאורה צריך להיות כתוב שם. אבל רש"י מפרש ככה, תראה. יכול להיות שזה גם, לא שאני פוסל את הפירוש, פירוש אפשרי, אבל רש"י מפרש ככה. לא, לא, אני לא רוצה, אני יודע שאפשר, אני לא רוצה לפסול. כן, האחד שכתב והתוודו, לימד שאינו חייב חומש ואשם על פי עדים עד שיודה בדבר, כמו שפרשו עמיתי ודובי. כלומר, שזה המחייב. זה המחייב, לא חייבים חומש ואשם. קרן חייבים להחזיר, כי זה ממון גזול בידי. אבל חומש, שזה כנס, ואשם לא מביאים אלא אם אדם מתוודא שהוא חטא. לא וידוי כריטואל של תשובה, אלא וידוי כמחייב ומאפשר את מלוא תהליך הכפרה. כן? רק אם באים עדים ואומרים לו, טוב, הוא רוצה להחזיר את הגזלה. כלומר, החומש מאפשר תיקון, האשם מאפשר תיקון. השבת הגזלה היא בשביל זה שנגזל ממנו. בסדר? זה שני דברים אחרים. אז כך רש"י מבין, טוב, על דרך חז"ל, אבל רש"י מעדיף לפרש את הפרשה כך, ויש בה באמת שני חידושים. עכשיו, שני החידושים האלה נוגעים בדיוק למה שנתנאל אמר. אני חושב שזה מאוד מאוד מדויק. עכשיו, נסביר דבר-דבר לאור מה שאמרנו. א', זה שהגזל הופך להיות אשם. בויקרא הגזל הוא גזל, לפני שהבעיה הממונית מנוהלת בערוץ מאדם לחברו. פה, הבעיה הממונית, הגזל, הופכת להיות בערוץ מאדם למקום, לפי הפירוש השני. כן, שוב, אנחנו יכולים, אני עכשיו מחזיק את הפירוש הזה. זה אשם, כן? וחמישיתו יוסף עליו, ונתן לאשר אשם לו. אל הכיפורים זה כפרה, אבל הוא נקרא אל הכיפורים. בויקרא הוא נקרא אל אשם. כלומר, שהאשמה מתוקנת, כן, אבל מהי האשמה? שבועת שקר. אבל פה הנושא הוא גזל. והגזל הופך להיות אשם. לא ששבועה היא אשם כלפי השם, וגזל יתוקן על ידי החזרת כסף. לא. הגזל בעצמו הוא אשם. ועכשיו, בזה מתברר הפסוק הבא, באופן חד מאוד. ואם אין לאיש גואל להשיב האשם אליו, אמרנו, היה צריך להיות האשם המושב לכהן. לא להשם לכהן. למה כתוב להשם לכהן? כי זה חטא כלפי שמיה. לא אמרת את זה, אבל זה מדויק מאוד כאן, זה מחזק מאוד מה שאתה אומר. האשם המושב להשם לכהן. למה? כי כשאדם גוזל מחברו, הוא פוגע באשם. יעשו מכל חוטות האדם למעול מעל באשם, זה מעילה באשם. לא רק אדם שמועל בקודש, הוא מועל באשם. אדם שגוזל מחברו, הוא מועל באשם. הבן אדם לחברו הופך בפרשה הזאת להיות בן אדם למקום. אז האשם המושב להשם, שהיה צריך להיות מושב להשם, כמו
קורבן, כמו תרומה, כמו מעשר שווים להשם וכולי, כשאדם, זה חובה כלפי שמיה. כן, אז אם יש אדם אחר שפגעת בו, צריך להשיב לו קודם, אבל אם אין אדם אחר להשיב, אין לאיש גואל, אז השם מקבל את זה, כי חטאת כלפי השם, והשם נותן את זה לכהן. מלבד אל הכיפורים אשר יכפר בו עליו, ודווקא באל הכיפורים לא נזכר הכהן. אמרנו, בויקרא הכהן עובד. הכהן עושה את העבודה באשם. כאן הכהן מקבל, במקום הקדוש ברוך הוא, את האשם, כאילו מידי השם. ככה אנחנו מבטאים את זה שבעצם מחזירים את אשמתנו להשם, לקחנו כסף מאדם אחר, לקחנו מהקדוש ברוך הוא. כן, לפי הביאור הזה. והכהן מקבל. כלומר, גם הכהן עובר לשרת בעצם בזירה שבין אדם לחברו, שהיא כבר לא זירה מובחנת. הבין אדם לחברו הוא גם בין אדם למקום. גזל האדם הוא גזל השם, והכהן מקבל את גזל השם. ממילא מובן גם למה ההמשך מדבר בתרומה ובקודשים. כיוון שמה היסוד שנמצא כאן? וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל, אשר יקריבו לכהן לא יהיה. התרומה ביסודה היא תרומה להשם, עשר. כן? כל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך, ביסודה ניתנת להשם. והשם אומר, אני נותן את זה לכהן. מה שמגיע להשם לכהן. זה חידוש שנתחדש בפרשה הזאת. שיש דברים שאדם מביא להשם, וגם בן אדם לחברו קשור להשם, והכהן מקבל גם מהבן אדם לחברו, וגם הוא מקבל את המתנות שאדם צריך להביא לקדוש ברוך הוא, והכהן מקבל במקום הקדוש ברוך הוא. כן, זה היסוד. עכשיו, הסיום, הדין הזה המיוחד של טובת הנאה, שהזכרנו קודם, טובת הנאה ממון, רק מבהיר את הניגוד בין הרי של הסיפה. זה מעין חתימה הפוכה מפתיחה. בפתיחה, אדם צריך להביא את הגזל, שהוא משיב, את האשם שהוא משיב, שאין לו למי להביא, כן, גזל הגר, הוא צריך להביא לקדוש ברוך הוא, ואז הוא נותן לכהן. לא מפני שיש לו זכות בו, אלא שאין לו זכות בו, זה שייך לאדם אחר. בסיפה, הוא מביא משהו שיש לו זכות בו, ואיש את קודשיו לא יהיו, ממון שלו, שהוא החליט מרצונו הטוב, הוולונטרי, זה תיקון כאילו לרישה, תיקון, אבל ככה צריך להביא להשם, לא צריך להשיב גזלה להשם, אלא יש לך קודשים, אתה מגיע קודשים, ואתה מביא אותם לכהן, לא להשם באופן ישיר, אלא השם אומר שאתה מביא אותם לכהן. עכשיו, מה המשמעות הנרחבת של הפרשה הזאת? זה אמרתי בשנים קודמות, הפרשיות אחרות, אבל הכל באמת קשור לאותו נושא. זה שינוי מהותי שעובר, אפשר להגיד, על התורה, שהתורה מניחה בפנינו, בספר במדבר על רקע ספר ויקרא. זה אחד מהשינויים, זה דוגמה לשינוי הזה. כלומר, בספר ויקרא, הקודש הוא קודש, החול הוא חול. מה של השם להשם, מה של האדם לאדם. כן, זאת ההבחנה היא מאוד מאוד ברורה. ועולם הקדושה, שהוא עבודת המקדש, וכל עולם של כהנים, שם הכהנים עובדים, זה התפקיד שלהם, נמצאים בתוך המקדש וכל בריאת הכהן. ואדם, כשהוא בא למקדש, עוסק במקדש, עוסק בקודשים וכו'. ואדם לחברו זה יוצאים החוצה, זה פרשת קדושים. בתחילת ספר במדבר, מתברר שהמחנה כולו, כלומר שעם ישראל כולו, שהמרחב כולו, הוא מחנה שכינה. וכל מה שקורה אצלנו, אצל בני אדם, כל מה שקורה, למשל, כשיש ניוף, או חשש לניוף, זנות בתוך הבית. זה קשור לקדוש ברוך הוא. זה פרשת סוטה, הסמוכה. זה קשור להשם. באים אל השם לברר את זה. השם עושה גם במשפט בין איש לאשתו, כשבדין לא יכול לברר. כשאפשר לפעול, לא צריך את הקדוש ברוך הוא, כמו בגזל. כשיש למי להשיב, הקדוש ברוך הוא לא נמצא בתוך התמונה באופן משפטי, כן? אבל כשאין, זה שייך לקדוש ברוך הוא. גם בסוטה זה שייך לקדוש ברוך הוא. והכהנים הם לא רק משרתים וכולי. אלא הם מברכים את עם ישראל בכל אתר ואתר, ברכת כהנים, עוד מעט, כן, מופיעה כאן. ואדם מישראל שרוצה להיות שייך לקודש, לא צריך לבוא למקדש, אלא יכול לקבל עליו נזירות, והוא קצת כמו כהן גדול. לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו, להיטמע להם במותם. זאת אומרת, כל הפרשיות כאן, והטמאים, שעד עכשיו לא ידענו מה צריך לעשות איתם וכולי, צריכים לשלח אותם מחוץ למחנה, כי המחנה כולו הוא מחנה שכינה. לא רק למקדש אסור להיכנס, זה אנחנו כבר יודעים מויקרא. של המקדש אסור להיכנס בתומה, שקודשים אסור לאכול בתומה, זה כתוב בויקרא, אבל כל המחנה, כן, חזל מחלקים, אבל נדבר שם באופן כללי, כן, וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זה וכל תמל הנפש, מזכר הנקבה תשלחו מחוץ למחנה תשלחו ולא יתמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם. המשמעות של השכנה, של השראת השכינה בכל המחנה, בכל ישראל, היא גם קידוש כל המחנה, אבל היא גם ביטול ההבחנה בין המרחבים השונים של אחריות האדם, עבודת האדם, באדם לחברו ובאדם למקום. הכל שייך. עכשיו, הביטול הזה יכול להיות
כאילו לשני הצדדים, זאת אומרת, המיטה הציעה בחלק הראשון, שכל עבירה היא גזל, כן, זאת אומרת, לחשוב עליה במונחים של דיני ממונות, במונחים שכל המידה שלי לפני השם היא בעצם המידה של אחריות, בעצם אחריות ממונית, אחריות על הרכוש, אחריות על מה שאני. ונתנאל הציע בכיוון ההפוך, שוב, הפוך לא סותר, אבל פירוש הפוך, שמכל חטאות האדם הכוונה שכשאדם גוזל, הוא גם גוזל כלפי שמיא, הוא מועל בהשם, זו גם מעילה, נכון? והשינויים כולם קשורים לזה. הגזל הופך להיות אשם, לא גזל ואשם, שקשור לשבועת שקר. הגזל הוא אשם, ולכן הוא כלפי שמיא, מעילה, ולכן כשאין למי להשיב, בעצם צריך להגיע להשם, והכהן מקבל את זה, וזה לא יכול לעלות בספר ויקרא, כי כל התורה הזאת עוד לא הופיעה בספר ויקרא. בספר ויקרא, שהוא תורת כהנים, שהוא ספר של קדושה, הכהנים שייכים למקדש, מה שייכים סכסוכים אדם לחברו לכהנים, פה הם כבר שייכים. הכהנים מעורבים גם בזה, כן? ולכן זה נמצא דווקא כאן. ומכאן גם מופיע העניין של מתנות כהונה, שהשם אומר, אתם מביאים דברים למקדש, שלא מביאים לי. אתם מביאים לאחריכם, אתם מביאים לכהנים. זה הופכים להיות יחסים חברתיים. מתנות כהונה משמעותם, הפיכת היחס להשם ליחס חברתי. שוב, טשטוש ההבדלים. זה לא מדען לחברו, מדען למקום. השם אומר, אני רוצה שאתם תיתנו, אני מעביר אליהם. בסדר? וכך נבנה מרחב חדש משותף של תודעה של קודש ותודעה של מוסר ששייך לקודש, אם רוצים לחבר. כלומר, שאלת המוסר שייכת לקודש, שאלת הקודש שייכת למוסר. בוקר טוב, יום מבורך.